שמי ולריה סגל שיפר ואני לוביסטית בפורום נשים לתקציב הוגן. בהרצאה שלי היום, שהיא תקציב ומגדר, אנחנו נדבר על הקשר בין תקציב המדינה ומעמדם של גברים ונשים בחברה, וננסה להבין כיצד תקציב המדינה משפיע על החיי היומיום שלנו ועל הקשר בין תקציב המדינה למדיניות כלכלית חברתית, וגם ננסה לראות כיצד אפשר להשתמש בניתוח של תקציב המדינה כדי לקדם שוויון בין המינים. מדוע בכלל מגדר היא קטגוריה שהיא צריכה להיות רלוונטית כשאנחנו חושבים או בוחנים מדיניות? המשמעות, אם אנחנו מנתחים ג'נדר מיינסטרימינג, המשמעות המילולית שלו היא להפוך את המגדר לחלק מהזרם המרכזי. והכלי הזה, הג'נדר מיינסטרימינג, הוא בעצם הוא כלי שעוזר לנו לחשוף ולנתח את ההשפעה של יחסי מגדר כדי לשנות את המבנים החברתיים, כלכליים, פוליטיים, שמייצרים אי שוויון. כשאנחנו חושבים על מדיניות, מלכתחילה אנחנו צריכים לחשוב איך זה משפיע על מגדר. זאת אומרת, זה קשור גם בתהליכים קצת יותר גדולים של התפתחות של התנועה הפמיניסטית, במאמר מפמיניזם יותר ליברלי לפמיניזם רדיקלי, שמנסה לעשות שינוי רדיקלי יותר של החברה. זאת אומרת, כשאנחנו חושבים על כל תחום של החברה, אנחנו רואים שהחברה מושתתת על בסיס מסוים של תפיסת החברה. באחד המבנים הקשוחים ביותר בהם החברה המערבית מושתתת בהם, היא למשל הפרדה מאוד ברורה בין מרחב ציבורי ומרחב פרטי, מחלוקה בין עבודה לבית. בתפיסה הזאת שהיא כאילו שקופה, אנחנו לא חושבים עליה, זה נראה לנו מובן מאליו, היא גם מהווה בסיס לקביעה של מדיניות כלכלית, חברתית. הג'נדר מיינסטרימינג מאפשר לנו לראות את המבנה הזה ולנסות ליצור חברה כאשר הקשר בין המרחב הציבורי לפרטי הוא לא כל כך מופרד, החלוקה היא לא כל כך קשוחה, כי כאשר החלוקה היא מאוד קשוחה, זה כמעט ידוע מראש מי הולך, מי מטפל בכל תחום, מצטמצמות מאוד האפשרויות האישיות של גם גברים ונשים, אבל גם מבחינה כלכלית החברה היא פחות יעילה. זאת אומרת, כאשר שני המינים מתפקדים גם במרחב הציבורי וגם בחברה הפרטית, התפיסה היא שמבחינה כלכלית של יצירה והתפתחות וצמיחה של מדינה, המדינה היא מבחינה כלכלית היא עמידה יותר, היא טובה יותר, היא גם שוויונית יותר, אנחנו נגיד הוגנת יותר, אבל גם מבחינה כלכלית היא יותר כדאית, מתפקדת בצורה יותר טובה. איך מתרגמים רעיון של ג'נדר מיינסטרימינג לתחום של מדיניות? באחד הנושאים הוא תחבורה ציבורית. אז החשיבות של תחבורה ציבורית להשתלבות בשוק העבודה אינה מוטלת בספק. וגם, כאילו זה ידוע, חלק מהסיבות שפיתחו תחבורה ציבורית בכלל, זה כדי לנייד אוכלוסייה שהיא תוכל לעבוד. זאת אומרת, הוא אמצעי חיוני לשוק העבודה, תחבורה ציבורית. לכן, בהיעדר של אמצעים תחבורה יעילים בנגישים, ההשתלבות לשוק העבודה נעשית למאוד קשה ולפעמים בלתי אפשרית. במחקרים בעולם וגם בישראל מצביעים על כך שנשים משתמשים יותר באופן קבוע בתחבורה ציבורית למטרות תעסוקה. יש הרבה מטרות. מדוע אנחנו משתמשים בתחבורה ציבורית? תעסוקה היא המטרה העליונה שבגללה רוב האנשים משתמשים בתחבורה ציבורית. אחר כך יש כל מיני מטרות אחרות כמו פנאי, ביקור משפחתי. עכשיו, גם המחקרים בעולם מצביעים על כך ש-60% מהמשתמשים בתחבורה ציבורית הם נשים. תחשבו שלפני גם שהיה כל המחשבה הזאת של ג'נדר מיינסטרימינג, בכלל לא שאלו מי משתמש בתחבורה ציבורית. זה אחד השאלות הראשונות.
בשביל מי השירות הזה? אז כשחושבים, כשעושים המודלים העירוניים שלמענם מפתחים מערך של תחבורה ציבורית, מה שהם עושים, הם מסתכלים על הקשר בין מבנה העיר באזורי התעסוקה המרכזיים, ולפי זה מתכננים מערך של תחבורה ציבורית, וזה נראה כמובן הגיוני לחנותים. וכך למשל, בגלל שמשום שרוב האזורי המגורים ממוקמים בשולי העיר, ברוב מרכזי התעסוקה ממוקמים במרכזי הערים או באזורים ייחודיים בשוליים כמו אזורי תעשייה, נראה מאוד הגיוני לתכנן מערך של תחבורה ציבורית מאזור המגורים למרכזי הערים ולאזורי התעשייה. זה נראה הגיוני לחלוטין. עכשיו, נשאלת השאלה, האם התכנון הזה הוא מתאים לדפוסי הניידות של נשים, שכפי שאמרנו, הן רוב המשתמשות לתחבורה ציבורית, וגם הן משתמשות יותר למטרות תעסוקה בתחבורה ציבורית. במסתבר שהדפוס הזה, התכנון הזה, הוא לא כל כך מתאים לצרכים של נשים. חלק ממקורות התעסוקה של נשים הם ממוקמים גם במרכזי הערים, אבל גם באזורי המגורים. אף אחד לא חשב שבתוך אזורי המגורים גם יש מקורות תעסוקה. ומי שמועסקות בעבודות שממוקמות באזורי המגורים, לרוב הן נשים. במדוע? כי העבודות שאיפה שיש רוב של נשים, הן עבודות שהן נמצאות קרוב לבית, כמו הוראה, אחיות, נושא של בריאות, רווחה, שירותים, כל הנושאים, הדברים האלה צריכים להיות קרוב, בית ספר צריך להיות קרוב לבית, לא צריכים לנסוע הרבה. ואם יש רוב של נשים שעוסקות בהוראה, מקום העבודה שלהם הוא נמצא באזור המגורים. יכול להיות לא באזור המגורים שלהם עצמם, באזור מגורים אחר, אבל מקום התעסוקה הוא ממוקם בתוך אזור מגורים. למשל, בחיפה, 45% ממקורות התעסוקה של נשים ממוקמים באזורי המגורים. באזורים האלה, באזורים המגורים של חיפה, 80% מהמועסקים הם נשים. בכך יוצר מצב שבעיר חיפה, כמעט מחצית המשתמשות בתחבורה ציבורית, הן משתמשות בכיוון שהוא פחות מפותח. מהו הכיוון שפחות מפותח? מאזור מגורים לאזור מגורים. כי הקווים מתוכננים שיהיה מאזור מגורים למרכז העיר, ומהמרכז העיר האוטובוס ייסע או לאזור מגורים אחר. לכן לוקח לנשים יותר זמן להגיע לעבודה. זאת אומרת, התכנון, הם תכננו את זה לפי דפוס של ניידות, של עבודות שפחות מתאימות לעבודות שרוב הנשים משתמשות בהן. בדוגמה נוספת בנושא זה, זה התדירות של האוטובוסים. כשרואים מתי יש שיא של תדירות של אוטובוסים, הם עושים את זה בבוקר, בשעות הבוקר המוקדמות, ובשעות הערב המאוחרות. עכשיו, כשמסתכלים על דפוסי העבודה של נשים, 40% מהנשים עובדות במשרות חלקיות, לפחות לפי המחקר הזה בחיפה. עכשיו, אם הן עובדות במשרות חלקיות, זה אומר שהן חוזרות יותר מוקדם מהעבודה, הרבה פעמים כדי לקחת ילדים מבית ספר. בשעות האלה, בגלל שהן לא נחשבות שעות של שיא, שאנשים חוזרים מהעבודה, אין תגבור של אוטובוסים או רכבות. לכן זה יותר קשה לשלב בין בית ולעבודה. אז כאן נתתי דוגמה אחת, מדוע יש צורך בהטמעה של פרספקטיבה מגדרית בתהליכי תכנון. הודות למונח הזה, ניתוח מגדרי, לכלי הזה, ניתוח מגדרי, יכולנו לחשוב שהוא בעצם לא לוקח בחשבון את הצרכים של חלק מהאוכלוסייה, ואפשר לנסות להתאים אותו עכשיו, הרגע שחשפנו, לכך שהוא יותר יתאים לצרכים במקרה הזה של נשים. אנחנו נמצאים עכשיו בתקופה של תקציב. עכשיו זה בדיוק הזמן, ההרצאה הזאת בדיוק הזמן, ב-15 יולי צריכים לאשר את התקציב, אבל בואו נעשה על התקציב הנוכחי סוג ניתוח מגדרי, כיצד הוא ישפיע. אז אם אני צריכה לדבר בכלליות, יש שתי מגמות עיקריות מקרו גדולות בתקציב לשנים 2009 ו-2010. שתי המגמות האלה היא
א', קיצוץ רוחבי בשירות, במגזר הציבורי, בשירות הציבורי, קיצוץ רוחבי של 6%, בהמשך המגמה של הפחתת מיסים ישירים. אז בואו נתמקד בהתחלה בחלק הראשון, ואחר כך נעבור לחלק השני. אז אמרתי קיצוץ רוחבי של 6% במגזר הציבורי, בשירותים חברתיים. קודם כל אמרנו, אנחנו צריכים לשאול כיצד זה ישפיע על נשים בתור עובדות. מי עובד במגזר הציבורי? 2/3 מהעובדים במגזר הציבורי, נשים. אז בואו ננסה טיפה לפרט. זה אמרתי עכשיו, הנה. התמתקות בשירותים חרדיים משפיעה במיוחד על נשים בתור נותנות שירותים. וכאן יש לכם את המספרים. עכשיו, אני רוצה גם להגיד שהקיצוץ הזה של 6% הוא לא פתאום עכשיו, אנחנו, יש לנו קיצוץ, בקודם לא היה לנו שום דבר. משנת 2001 עד שנת 2008, השירותים החברתיים, כשאני מדברת על שירותים חברתיים, אני מתייחסת לשירותי חינוך, שירותי רווחה, בשירותי בריאות, בדיוק. השירותים האלה קוצצו, הצטמקו ב-6% מ-2001 ב-2008. עכשיו יש לנו תוספת של הקיצוץ בעוד קיצוץ רוחבי של 6% נוספים. אז עכשיו הנה פה נתונים. כיצד זה ישפיע על נשים בתור עובדות? יש לכם פה רוב העובדות ב... זה לא צריך להיות מפתיע, בשירותים האלה הם נשים. עכשיו, כמו שאמרתי, קודם כל פחות משרות, והרעה, פחות משרות זה אומר פיתורים, זאת אומרת, יהיו פיתורים כי הקיצוץ, אין מה לעשות, גורם פיתורים, וגם אם אין פיתורים כי הצרכים לא נעלמים, יכול להיות שאין תקנים, אבל הצרכים לא נעלמים, אז כיצד ממלאים את הצרכים האלה? אנשים, העובדים, מועסקים דרך חברות כוח אדם, זאת אומרת, לא באופן ישיר על ידי המדינה, שזה גורם הרע בתנאי התעסוקה, שמה זה הרע בתנאי התעסוקה? אפילו לפעמים אי עמידה בשכר מינימום, לא תשלום של חופשים, דמי הבראה. עכשיו אנחנו שואלות את השאלה השנייה, כיצד זה משפיע על נשים בתור צרכניות של שירותים? נלך על רווחה, 54, זה הנתון של הלמ"ס, שהתפרסם לפני כמה חודשים, 54% מהרשומים בלשכות הרווחה לשירותים חברתיים הם נשים. בזה לא צריך, כאילו, רוב הנשים שרשומות גם הם נשים מבוגרות, בזה קשור לנושא השני של שירותי בריאות. נשים גם הן חיות יותר, הן צורכות יותר שירותי רווחה. גם נשים צורכות יותר שירותי בריאות. יש כמה סיבות למה נשים צורכות שירותי בריאות. קודם כל, נשים חיות יותר. תוחלת החיים של נשים היא 82, ושל גברים זה 78. אז נשים חיות יותר, אז הן צורכות יותר שירותי בריאות. גם הריונות ולידות זה מצב שנשים יותר צריכות, כאילו עושות יותר בדיקות, נמצאות יותר בבתי חולים. נשים הם, זה מבחינת הבדלים כנראה פיזי, יותר חולות במחלות כרוניות, או לפחות בגלל זה דפוסי התנהגות, הן יותר מודעות על המחלות שלהן, זה מאוד קשור גם לדפוסי התנהגות. נשים מתאשפזות יותר, מתאשפזות יותר בגלל כמה סיבות. בגלל גם לידות במחלות, גם בגלל שנשים חיות יותר, אבל גם בגלל שבגלל הדפוסים החברתיים, בדרך כלל נשים מטפלות יותר בגברים שלהם בבית, אז עד שגבר מגיע לאשפוז, זה לוקח יותר זמן. כל הנתונים האלה שאני כתבת כאן, הנתונים האלה הם מסקר של משרד הבריאות מ-2004. הנתון הזה הוא בא גם מהלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, וגם מהסקר האחרון של מכון ברוקדייל, שחקר שירותי בריאות. גם נשים מדווחות יותר שההשתתפות העצמית שלהם לצורך שירותי בריאות מכבידה עליהם, ואז הן מבטרות גם על קניית תרופות וגם על טיפולים עצמם. מקצצים את תקציב בריאות, עכשיו חולה הוא, אם קודם היו משאירים אותו טיפה יותר זמן או לא, טיפה יותר זמן בבית החולים, עכשיו ברגע שהוא פחות יותר בסדר, ללכת הביתה, כי יש עומס על המערכת, צריכים לפנות את המיטה. עכשיו, זה לא חייב, זה לא הכרחי, אבל בדרך כלל מה שקורה, שהאישה היא זאת שתאבד ימי עבודה או תישאר בבית כדי לטפל
החולה הזה, או בכלל ילדים או מבוגרים שיש להם צרכים שמצריכים טיפול יותר צמוד, אז בדרך כלל מי שתוותר על העבודה שלה, תוריד בשעות העבודה שלה, זו תהיה אישה. לכן ההצטמקות בשירותים חברתיים גם משפיע על נשים מבחינת העבודה שהן עושות בבית. וגם אני כאן, יש כאן דוגמה בנושא חינוך. יש חוק של יום חינוך ארוך. בתקציב של 2008 היה כתוב בחוק ההסדרים, דחייה של יישום חוק יום חינוך ארוך על 2014. עכשיו, איך זה משפיע על נשים? זה משפיע על נשים בשתי דרכים. הדרך הראשונה זה הנשים בתור עובדות. זאת אומרת, יום חינוך ארוך היה מאפשר לנשים העובדות בתור מורות, לעבוד יותר, יותר משרות מלאות, להיות יותר בבצף. וגם נשים שהן עובדות בעבודות אחרות, שהילדים שלהם יהיו יותר בבית ספר, ואז הם יוכלו לעבוד יותר. וכאן זה התולדה של המשמעות השנייה. מהי המשמעות? זה ישפיע, אם אין יום חינוך ארוך, ילדים חוזרים לפני בבית הספר, זה משפיע על ההורים שלהם. בדרך כלל, בגלל התפקידים המגדרים המסורתיים, זה לא חייב להיות, אבל עובדה, זה רוב מה שקורה. נשים הם אלה שצריכות לעבוד יותר, פחות, סליחה, על מנת לטפל בילדים שחוזרים מוקדם יותר הביתה. אז כאן יש גם עוד משמעות כיצד קיצוץ או אי-יישום של חוק כזה משפיע על חלוקת העבודה בתוך הבית או על מגזר משק הבית בצורה דיפרנציאלית או שונה על גברים ועל נשים. בישראל, כשאנחנו מדברים על מיסים, יש שני סוגים עיקריים של מיסים. יש מה שנקרא מיסים ישירים ומיסים עקיפים. עכשיו, אני אגיד זה, מיסים יש להם שלושה שמות שהם מקבילים. יש מיסים על הכנסות ויש מיסים על הוצאות. המיסים על הכנסות הם נקראים או מס על הכנסה, או מס ישיר, או מס פרוגרסיבי. שלושת השמות האלה מדברים על אותו דבר, שזה מדובר על מיסים על ההכנסות. מיסים על הכנסות של יחידים, במיסים על הכנסות של חברה. ויש מיסים על הוצאות. הוצאות, המיסים על הוצאות יש להם גם שלושה שמות, מס על הוצאות, מס עקיף או מס רגרסיבי. עכשיו, למה את המילים האלה פרוגרסיבי ורגרסיבי? כי מס על הכנסה הוא... כן. אוקיי, אז אתם יודעים את ההבדל. מה? מס על צריכה, לא על הוצאות. אוקיי, על צריכה או על הוצאות. אוקיי, אז אתם יודעים את ההבדל בין שמס הכנסות הוא מס שמקטין את אי השוויון, ומס על צריכה או על הוצאות הוא מגדיל את אי השוויון. אז אוקיי, אז כשאנחנו רואים על... אז קודם כל זה ברור, כשלדעתי זה לא, בהרבה קהלים זה לא כל כך ברור, כשאנחנו שומעים הורדת מיסים, זה לא ישר סיבה לשמוח. לא, כאילו צריכים, לפני ששמחים, צריכים לשאול, אוקיי, איזה מס בדיוק אנחנו מורידים, הוא יתרום לשוויוניות של החברה או לא יתרום לשוויוניות של החברה. אז קודם כל נראה לי זה מאוד חשוב להגיד בעניין הזה. אז להפחתות מיסים יש השלכות מגדריות שהן מרחיקות לכת. קודם כל, בגלל שאתם כבר יודעים, אז מס ההכנסה, כשמפחיתים מס הכנסה, מפחיתים מס שהוא מקטין את אי השוויון בחברה. זאת אומרת, עכשיו, ברגע שאנחנו מפחיתים את המס הזה, אנחנו מגדילים את אי השוויוניות הכללית שיש בחברה. אנחנו במגמה, מ-2003 או 2002, אנחנו במגמה של הורדת מיסים ישירים, והנהנים העיקריים מההורדה של המיסים היו שלושת העשרונים העליוניים ביותר. התוספת למשכורת שלהם היה הכי משמעותית. אז קודם כל, הנתון הזה עולה לנו לשאלה, מהם ההשלכות המגדריות המרחיקות לכת? 66% מהנשים העובדות אינם מגיעות לסף המס. מה זה אם אנחנו צריכים לתרגם את זה? הורדת מיסים לא רלוונטית בכלל לנשים. אנחנו שואלות, כיצד מדיניות המיסוי תשפיע כן או לא את המס על נשים? זה שמורידים מיסים, לנשים זה לא רלוונטי, כי רוב הנשים העובדות לא מגיעות לסף המס. סף המס זה 4,500 שקל. זה סף המס האישי.
רוב הנשים, 66% מהנשים העובדות, מרוויחות פחות מזה. זה אז נתון מאוד חשוב. כאן יש את הפילוח המגדרי של מה שאמרתי קודם. אם הנהנים העיקריים מהפחתת מיסים זה שלושת העשרונים העליוניים, כאן יש מי מרכיב את העשירונים האלה. אם אנחנו בודקים מי בתוך העשירונים, יש לי פה ניתון של העשירון העליון, אבל הוא גם עם אחוזים טיפה יותר קטנים, אבל עוד מתקיים גם בעשירון התשיעי וגם בעשירון השמיני, 88% מהעשירון העליון גברים. הפחתת מיסים מיטיבה באופן ברור עם גברים. לא כל האנשים נמצאים שם, אבל בתוך האנשים שנמצאים, הרוב של גברים. הפחתת מיסים באופן ברור מיטיב עם גברים. ואם אנחנו, זה אנחנו מדברים פה על הכנסה. השורה הזאת, הכנסה אישית. פה אנחנו מדברים על חברות. רק 1.5 מהאנשים הם מעסיקות. זאת אומרת, החברה שבתור עומדות בראש חברה, אז גם מהבחינה הזאת, יש הבדל מאוד גדול. מה יש עוד מבחינת מדיניות מיסוי? שתי החלטות שמדברים עליהן המון, זה העלאת המע"מ באחוז אחד. דיברתם על זה, שמעתם? מע"מ זה מס ההוצאה, מס הצריכה המוכר ביותר, מס קנייה. עכשיו, מה ההבדל מע"מ או מס על הוצאות הוא נקבע בתור סכום שהוא קבוע והוא נקבע. הוא עלות, אחוז מסוים מעלות המוצר. ולכן הוא שווה לכולם ללא קשר להכנסות שלנו. אז עלה של המע"מ באחוז אחד בהטלת מס על פירות וירקות. שני ההחלטות האלה, יש להם השלכות יותר משמעותיות על אלה שיש להם הכנסות נמוכות. כי בגלל שהוא מס שהוא נקבע מאחוז של המוצר, לא משנה אם אני מרוויחה 30,000 שקל או אני מרוויחה שכר מינימום, המחיר של הדבר שאני קונה הוא אותו מחיר. לכן אם אנחנו מעלים את המע"מ, הקנייה שלי תופסת נתח יותר גדול מהכסף, מההכנסות שלי. בגלל זה העלאת מיסים שהם רגרסיביים, שהם עקיפים, הם יותר משמעותיים לבעלי הכנסות נמוכות. ובהקשר זה, יש להגיד ששני שליש מקבלי שכר מינימום במטה הם נשים. זאת אומרת שההחלטה הזאת היא משפיעה יותר על נשים מאשר גברים. יש לנו חלופות. זה הדבר הראשון, מתן חופשה לידה נוספת לאבות, זה מאבק מאוד חזק עכשיו באירופה, שמתחיל, שקיים בכמה מדינות, זאת אומרת, אנחנו מדברנו כל הזמן על חלוקה שוויונית יותר בתוך הבית, בין העבודה שנשים עושות ללא תשלום. אחד הדרכים בהם המדינה יכולה לקדם את הרעיון הזה, זאת אומרת, כי המדינה לא יכולה להתערב בחיים הפרטיים, אבל מצד שני, כל הזמן מתערבת לנו בחיים הפרטיים. אז אחד הדרכים זה להאריך את חופשת הלידה, לתן חופשת לידה לגברים, להורה השני, בדרך כלל זה גברים, להורה השני שהיא לא ניתנת להעברה והיא על 100% של השכר. זאת אומרת, היום נגיד גברים יכולים לקחת חופשת לידה, אבל זה בא על חשבון של החופשה של האישה. אנחנו לא מדברות על זה, אנחנו אומרים תוספת מעבר, זאת אומרת 12 שבועות לך, 14 שבועות לך, ושיהיו באופן הדרגתי יותר שבועות לגברים. זאת אומרת, זה מתחיל בשבועיים, אבל זה יכול להיות יותר. זאת אומרת, יכול להיות גם, למשל בשוודיה יש אפשרות לקחת חופשה הרבה יותר ארוכה, יש 480 יום על 80% מהשכר, יש 60 ימים, זאת אומרת חודשיים, שרק ההורה השני יכול לקחת. השאר הם גם יכולים להתחלף, אבל 60 זה צריך להיות, ברוב המקרים זה הגבר. בזה, בשוודיה 20% מהגברים מנצלים חופשת לידה. זאת אומרת, כי זה טיפשי לא לקחת. כאילו אם המדינה אומרת, תיקחו עוד זמן על 100% מהשכר, גברים יתחילו לקחת את זה, כי זה כדאי. אוקיי. כל הגברים. אוקיי, בסדר. אז זה תיקון, לא 20% מהגברים מנצלים, אלא 20% מהתקופה שניתנים לשוודיה לזוגות לנצל את חופשת הלידה,
20% מהזמן גברים מנצלים אותה. זאת אומרת ש, כמו שאלה אומרת, רוב הגברים מנצלים אחוז מסוים של חופשת הלידה. אם אנחנו נשקיע בשירותים, יהיו יותר מקצועיים, השכר בשירותים החברתיים יהיה יותר גבוה, יותר גברים ירצו גם להיות חלק, זאת אומרת, קודם כל ישפר את הרמה של רוב המועסקות בשירותים האלה, וגם יותר גברים ירצו, בגלל שהמקצועות האלה יהיו מוערכים יותר, גם יותר גברים ירצו לקחת חלק בהם. יכול להיות גם שיש גברים שהיום היו רוצים להיות במקצועות האלה, שיותר מתאים גם לאופי שלהם ולרצונות שלהם, אבל בגלל גם המשכורות שהן יותר נמוכות, בגלל הערכה חברתית, בגלל נורמות של חברה של מה נחשב להיות גבר, הן גם לא נכנסות למקצועות האלה. אז אם אנחנו גם בתור חברה משדרגים את המקצועות שנחשבים כנשיים, אנחנו יכולים להילחם קצת בדיקוטומיזציה כל כך גדולה שיש, כמו שאמרתי קודם, אתם זוכרים את השקף הראשון? 78% משרד החינוך, 73% משרד הבריאות, 85% רווחה. אנחנו צריכים לשנות את האחוזים האלה. אני חושבת שהפרספקטיבה המגדרית מאפשרת לנו לחשוב בתפקידים חברתיים שהם לא כל כך קשוחים, וכאשר זה לא רק האישה, זה אז מאפשר טיפה פחות לקבע, אבל שוב, אני אומרת, זה דילמה, אני לא באה ואומרת לי, כאן יש לי את הפתרון, אבל זה דברים שאנחנו צריכים להתחיל לחשוב, כשאנחנו חושבים על מדיניות, ואנחנו חושבים על מדיניות לקידום שוויון בין המינים, זה סוג השאלות שצריכים להיות בראש שלנו. אני יכולה להגיד לך בקצרה על שוודיה, זה מדינה שמבחינה מדיניות ממשלתית, היא המדינה המפותחת ביותר מבחינת אימות של רעיונות של שוויון מגדרי. זה מדינה בה יש התפקידים החברתיים, הם הרבה יותר מגוונים. זאת אומרת, נשים בגברים, האחוז שלהם בהשתתפות בשוק העבודה היא כמעט זהה. עדיין יש להם בעיות, כמו שאמרתי, נשים עדיין מעובדות יותר במשרות חלקיות, זה נכון, אבל מבחינת, למשל המדינה נותנת תוספת לזוגות שמחלקים בצורה שוויונית בית ועבודה, יש להם מענק של שוויון. אז זה מקביל, זאת אומרת, זה מדינה שמבחינת, עדיין יש דיקוטומיזציה של מקצועות. אני לא יכולה להגיד שבשוודיה יש אותו אחוז של מורים ושל מורות. יש עדיין, אבל ההשתתפות בשוק העבודה היא כמעט דומה, והמדיניות של הממשלה מאפשרת הגמשה של התפקידים המסורתיים.